אנחנו אנשים החיים על פי אמונה בבורא יתברך, בתורה הקדושה, בחכמי ישראל, אמונים על האמונה הקדושה ועל הביטחון בבורא יתברך, ויודעים שהכל זה מאיתו יתברך, והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד לא ינום ולא יישן, שומר ישראל, והוא השומר, והוא הפודה, והוא המציל, וכמו שאומר דוד המלך, אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומר, אם אדוני לא יבנה בית שב, אבנו בוליו, בוניו בו, בניין, השם בונה, מלחמות, אני עשיתי, השם יש מלחמה, השם שמו, מפתח של ילודה אצל הקדוש ברוך הוא, ויפתח השם את רחמה, מפתחות של פרנסה בידו של הבורא יתברך, מפתחות של גשמים בידו של הבטבח, מפתחות של קברות בפתחית קברותיכם עמי, רק בידו של הבורא, רק הוא יכול לפתוח ולעשות תחיית המתים. אין לאף אחד את המפתח הזה, גם לא למשרד הפנים. אין כאלה מפתחות. בקיצור רבותיי, כל מה שלא תאמר זה ביד הבורא יתברך. כאילו מיותר לדבר. כל מה שאני אומר זה הבורא. אין כלום, אין עוד מלבדו. אם כן, אולי נאמר שאני לא צריך לעשות כלום, אני יכול להישאר מאחור וזהו. אבל גם על האדם מוטלת רבותיי חובת ההשתדלות. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם לעשות את חובת ההשתדלות שלו, שזה אומר אין סומכים על הנס. אתה לא יכול לשבת בחיבוק ידיים, אתה צריך לעשות את שלך. והמדרש אומר, או ברכך השם אלוקיך בכל מעשה ידיך, אתה תעשה את מעשה ידיך והשם יברך. אבל לשבת ולחלום מחיבוק ידיים, זה לא. זאת אומרת רבותיי, שבאמת מהשמיים מצפים מהאדם לעשות את שלו. תבנה בית, אבל תדע שמי שעשה, זה הבורא. תלך לעבוד, תלך לפרנסה שלך, אבל תדע שמי שנותן את הפרנסה זה הבורא יתברך. הוא הפותח את ידו, הוא משביע לכל חי רצון. הוא השתבח שמו ויתעלה לעד, המפרנס והזן מקרני רמים ועד ביצי כינים. לכולם הוא זן, לבריות השפלות והקטנות ביותר, חיידקים, גם להם הוא נותן מזון. לכולם. שום דבר לא נעשה בלי רצונו של הבורא יתברך. רצון. הוא משביע להם את הרצון שלהם לאותם בעלי חיים, לא סתם כך אוכל. מה שבאמת מתאים לאותה בריאה. וכל אחד צריך לדעת שבאמת חובת ההשתדלות היא עלינו. באמת, נשאל שאלה, למה צריך בכלל להשתדל? אולי נחיה בניסים? הקדוש ברוך הוא לא אוהב הנהגה ניסית, שתדעו לכם, לא אוהב. למה? הנס הוא לא טוב לבריאות. למה? כמה שהקדוש ברוך הוא יכול להסתיר את הנס בתוך הטבע, יותר מסתיר אותו בתוך הטבע. למה הנס לא טוב לבריאות? כי הנס למעשה רבותיי מפחיד כביכול מהעניין של הבחירה של האדם. מפחיד מהבחירה. הנה רואים ניסים. אין ניסים. הכל צריך להיות מולבש בתוך טבע. יש פעמים שיש ניסים ככה מעל הטבע. בגדול, הנס מולבש בתוך הטבע. כדי שאנשים יגידו, שמע, זה טבעי. ואז יהיה לרשע מקום לחיות עם השקר שלו. והצדיק באמונתו יחיה. ידע שבתוך הטבע מסתתר הנס, מסתתר אלופו של עולם. ואני אשאל שאלה יותר גדולה. רבותיי, תדעו לכם שבאמת לחיות בתוך הנהגה כזאת של לעשות פעולות, לעשות השתדלות, היא עבודה הרבה יותר גדולה מהעבודה של לראות ניסים. ולמה? מי שחי על ידי ניסים, אז אוקיי, אז הוא מאמין בשם. מה הפלא, מה הרבותה, כאילו מה, בסדר, היית נס, אוקיי, חזק וברוך, כשרואים נס, אז זה נס. רבותיי, אתם יודעים מה הדבר הכי גדול בעולם? לחיות בתוך טבע, ללכת לעבוד, ואחרי שעבדתי ויש לי את היצר הרע הזה של כוחי ועוצם ידי לדעת, לא. כאן מסתתר הקדוש ברוך הוא.
אמנם הלכתי לעבוד, אבל את הפרנסה נתן השם. אמרתי לכם פעם מה אומר הבעל שם טוב על אמונה. בישראל בעל שם טוב אומר, אז מה זה אמונה? אומר הבעל שם טוב הקדוש, יש שתי מאמרים שסותרים זה את זה. צד אחד כתוב, אין עוד מלבדו. מה זה אין עוד מלבדו? שכל מה שנעשה בעולם זה רק הוא יתברך. צד שני, כתוב, אם אין אני לי מי לי. תחליט, מה זה אם אין אני לי מי לי? איזה מין דבר זה? מה אתה מדבר בכלל על בני אדם? הכל זה מעשו של מעשיו של המוריד מראה. איך איקונו שני המאמרים יחדיו שהם לכאורה סותרים זה את זה? אלא רבותיי, אומר הבעל שם טוב הקדוש, זה בדיוק האמונה. אמונה זה מעל השכל, למעלה מן הדעת. איפה שנגמר השכל, שם התחילה האמונה. אומר הבעל שם טוב הקדוש, דע לך. כשאתה הולך לעבוד, לפני שהלכת לפרנסה שלך, יצא אדם לפעולו ולעבודתו עד הערב, אתה צריך לדעת, אם אין אני לי מי לי, לא תלך לא יהיה לך. לא תלך לא יהיה לך. אבל אחרי שהלכת וקיבלת משכורת, תדע לך שגם אם לא היית הולך לעבוד, היית מקבל את הכסף. בוא נגיד, אתה נורמלי, אתה משגע אותי? זה אמונה. סתירה? אמונה. איך אפשר? זו האמונה. רבותיי, דרו לכם, השכר של המאמין הוא הרבה יותר גדול מי שחי בניסים. נס, נס, מה הפלא? אתה חי, רבותיי, כמו שאמרתי לכם פעם, מדרגה של תלמיד חכם עובד השם היא מדרגה גבוהה מאוד. אתם יודעים למה? אדם פשוט שעובד השם, הוא אדם פשוט שעובד השם, הוא לא יודע יותר מדי, הוא תמים. מעלת התמימות היא מעלה נפלאה, אבל הוא לא יודע יותר מדי שיוכל לשאול שאלות. רבותיי, תדעו לכם, תלמיד חכם, הגמרא אומרת על הפסוק, אדם ובהמה תושיע אדוני. אומרת הגמרא, מה זה אדם ובהמה תושיע השם? אלו בני אדם שהם ערומים בדעת ועושים עצמם כבהמה. אתם יודעים מה זה רבותיי? לדעת ולדעת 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 גמרות ולדעת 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 פוסקים ולדעת הכל, ואתה חכם מאוד, ואחרי כל זה אתה מגיע לנקודה שאתה צריך לזרוק את כל השכל שלך ולחיות רק באמונה. אתה אומר לו, לפתי הזה, לתם הזה, זרוק את השכל, אין לו מה לזרוק. מה הוא יזרוק? אין לו שכל. אבל אחד מלא דע, מלא חוכמה. המשנה ברורה מביא שהיה גדול אחד, קדוש עליון, קראו לו הרש מקינון, היה מקובל עצום. הוא אומר, המדרגה הגדולה שלו הייתה, למרות שידע את כל הכוונות הכי גדולות בקבלה, לא היה מתפלל בכוונות, אלא מתפלל כתינוק בן יומו. אתם מבינים? זאת אומרת, אני בפנים, אבל אני מסוגל לשלוט. אני יכול לחיות בתוך הטבע, אני חי בתוך הטבע, אבל אני לא מאמין בטבע, כי אני מאמין באלוקות. אחת השאלות, הרי השאלה הידועה הגדולה שכולם מכירים, שאלתו של הבית יוסף. כמדומני, זמן תפרש העין, בית הוא מביא את השאלה הזאת, הוא שואל, מה אתה עושה 8 ימים חנוכה? אנחנו מתקרבים לחנוכה. מה אתה עושה 8 ימים חנוכה? צריך לעשות 7 ימים. למה? כי 8 ימים הוא אמנם דלק, אבל את הפח שמן ליום אחד כן מצאו. נמצא שהיום הראשון זה לא נס. היום השני זה נס, כי הוא דלק יותר ממה שהוא יאכל. אז למה אתה עושה נס חנוכה 8 ימים? אז יש מלא תירוצים, אבל אחד התירוצים הנפלאים שמביאים זה, הבית יוסף בעצמו הביא שם 3 תירוצים. אני לא אכנס לזה. אבל שמה, רבותיי, אחד התירוצים הנפלאים זה, מה? שביום הראשון מצאו את השמן, זה לא נס? עצם העובדה ששמן דולק, זה נס. כי כמו שרבי חנינא בן דוסא אמר, מי שאמר לך חומץ וידלק, יאמר השמן וידלק. זאת אומרת, זה שאתה היום רואה שמן, ואתה לא רואה בנס, בשמן שדולק נס, זה בעיה שלך. אתה צריך לדעת שגם נס שמן שדולק זה נס. לא, זה טבע. אין טבע. הטבע בגמטריה אלוהים. נגמר. זה אלוקות. אתם יודעים? אנשים יראו עכשיו מים דולקים, אני אדליק מים. בואי נערב הזה, משתמש בשמות. איזה שמות? אני לא יודע בכל שדעת השם שלי. איזה שמות? אני לא זוכר איך קוראים לי. איזה שמות? רק מה? אם היינו רגילים, רבותיי, עד היום ששמן, מים דולקים ושמן לא דולק, אז אם הייתי מדליק שמן, הייתי אומרים, וואו. אז מה, במה תלוי הוואו? בואו נשאל שאלה. איכן תלוי הוואו? אתם יודעים איפה תלוי? בבלבול מוח שלנו. כי גם שמן לא דולק וגם מים לא דולקים. כלום לא דולק. כשהשם אמר לשמן לדלוק, אומר רב חנינא בן דוסא, הוא ידלוק. וזה מה שהיה עם ביתו של רב חנינא בן דוסא. רב חנינא בן דוסא היה מלומד בניסים. וכשביתו הוא ראה אותה בוכה בערב שבת, והוא לא מבין למה היא בוכה, אומר לה, ביתי, מה? אמר לה, אבא, אני הדלקתי, לא היה שמן מרוב עניות, אז הדלקתי את החומץ. אמר לה, ביתי, מה קרה? מה אני אומר? מי ששמר לשמן והדלק, יאמר בחומץ והדלק. ודלק עד מוצאי שבת. חומץ. אתם יודעים מה זה חומץ? זה יין. שירמיץ.
חיים בנוצה לא ראה בזה כל נס. ככה זה. זאת אומרת, רבותי, חובת ההשתדלות עלינו. להשתדל לעשות את מה שאני צריך לעשות, אבל לדעת שהכל זה רק מאיתו יתברך. הצדיקים לא רצו אף פעם לעשות ניסים. אדרבה, להסתיר ולעמיד כמה שיותר את הקטע הניסי, ולתת לבני האדם להבין, לא צריך נס. הלו, זה שאתה נושם זה נס. זה שאתה הולך על הרגליים זה נס. זה שאתה שומע באוזניך זה נס. זה שאתה מעפעף בעפעפיים שלך, ואתה רואה בעיניים שלך, ויש לך וישרים שמנקים כל הזמן את העינית הזאת, את המצלמה הזאת, זה נס. זה שיש לך שפריצרים שכל הזמן שולחים מים לתוך המערכת הזאת, זה נס. בקיצור, אח שלי, אתה כולך נס אחד גדול. מה צריך ניסים? מבשרי חזה אלוה. צריך ניסים? לא צריך ניסים. כל פעולה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים לדעת, אני עושה פעולה, אבל לא אני עשיתי את הפעולה. זה הכל מאיתו יתברך. הזזתי יד, זה הקדוש ברוך הוא נתן לי כוח, נתן לך כוח לעשות חי, להזיז את היד. חס ושלום, אם השם מייבש את היד, אז אין יד. אז זה נשאר במקום, זה לא זז. אבל השם נותן חיות, אז זה הכל הוא יתברך. אז הכל הפרנסה מאיתו יתברך. יעקב אבינו רבותיי, וישלח יעקב מלאכים לפניו ולסב אחיו ארצה שעיר שדה אדום. אז הוא מגיע למצב שהוא הולך עכשיו, והוא שומע שעשיו מגיע עם 400 איש. הוא מגיע עם חיזבאללה. כולם שם רשעים, צמאי דם. הם באים להרוג. מה עושה יעקב אבינו? אומרים חז"ל שהוא התכונן לשלושה דברים, לתפילה, לדורון ולמלחמה. לתפילה, הוא עמד והתפלל. מה הוא אמר? השם אלוקי אבי אברהם ואלוקי אבי יצחק, השם אומר אליי שוב לארצך על מועדך וטיב עמך, קטונתי מכל החסדים מכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי שני מחנות, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנכי אותו פן יבוא ויקנה עם הבלים, ואתה אמרת את טב וטיב עמך ושמתי את זרחה ככל הים אשר הוא ספר מרוב. הוא מתכנן לדבר לשני גם, גם שהתפלל, מספיק! לא. הוא מתכונן לדורון, הוא מכין לעשיו מנחה היא שנוכל לעשיו. עיזים 200, תיישים 20, גמלים יניקות ובניהם, עיירים, חמורים, מה הוא לא שולח לו? ושם רווח בין עדר לעדר להסביע את עינו של אותו רשע. כי לעשיו יש עיניים גדולות. והוא לא מבטר. ומה הוא מתכונן עוד? גם למלחמה. אם יבוא עשיו אל המחנה האחת ויקאו ויעני שמחנה הנשאר לפלטה. וירא יעקב מאוד שמה יארג. ויצר לו שמה יארוג את אחרים. הוא התכונן לשלושת הדברים. מה אתה מתכונן? יעקב אבינו, יש לך הבטחות, יש לך הכל. יעקב אבינו לא סומך על ניסים. אף על פי שהוא מלומד בניסים, וקפצה לו הארץ, והיה לו ניסים ונפלאות, והוא נאבק עם מלאך וכוחו גדול, הוא לא סומך על ניסים. הוא עושה את מה שצריך לעשות. באותה הרבה פעמים אנשים חיים בסרטים, כאילו הם הגיעו למדרגה יותר גבוהה מיעקב אבינו. תעשה את מה שמוטל עליך. יש אנשים אומרים, שמה, אני מתפלל על זה שנים וזה לא קורה. ומה עשית בשביל זה? כלום. כלום. אחד אומר, אני מתפלל להיות תלמיד חכם. אוקיי. אני שואל אותו, אתה רוצה, למד, אתה יושב לומד? הוא אומר לי, לא. אז איך תהיה תלמיד חכם? הוא חושב, מתפללים, קמים בבוקר, הרב עובדיה. אתה תקום בבוקר בן לדן. תגיד, אתה נורמלי? מה, אתה, זה רצינות? תעשה, והשם יעשה לך סייעתא דשמיא, שיהיה לך הבנה ברורה בלימוד, שיהיה לך זיכרון טוב, שיהיה לך ויהיה לך, אוקיי, תעשה והשם יברך. רבותיי, לזרוק את הכל על הקדוש ברוך הוא ולהגיד הוא יעשה, זה לא עובד כך. תעשה את שלך, תלביש את זה בדרך של טבע, ואז הקדוש ברוך הוא נותן לך סייעתא דשמיא. הרב, אני אתפלל שנים להתחתן. נו נו, אתה יוצא לשידוכים? לא. אוקיי. שלום, אני אשתך המיועדת. אפשר ללכת לסגבע אולם? צריך לקחת אותו לאשפוז, לא לאולם. מה זה הבלבולי מוח האלה? צא, תעשה משהו עם עצמך. תזוז. רבותיי, צריכים לדעת. השם נתן לאדם את הכוח להשלים את הבריאה. אני ואתה נעשה עולם, אני ואתה נעשה אדם. נעשה אדם. אתה רוצה להצליח בלימוד תורה? תלמד. אתה רוצה, כל דבר שאתה רוצה להצליח, פשוט תעשה אותו. לחלום ולחכות שזה יגיע אליך, אתה יכול לשכוח מזה.
וברכה השם אלוקיך בכל מעשה ידיך, אומר המדרש. אתה תעשה את מעשה ידיך והשם יברך. אבל אם אתה לא תעשה כלום, אומר המדרש, לא תקבל שום דבר. צריך התערותא דלתתא, ההתעוררות מלמטה מגלה מלמעלה את הרצון, את הרצון זה אותיות צינור, זה השפע שלך יורד דרך שמה. לא לעשות כלום, הוא לא רוצה. אין רוצה, המילה רוצה רבותיי לא קיימת. רצון בלי עשייה מגלה שאתה לא רוצה. אין דבר כזה רבותיי, המילה רצון היום הפכה למילה גלמודה מאוד, ענייה ביותר. אתה לא יודע כמה אני רוצה. מה אתה רוצה? מה אתה עושה בשביל זה? כלום. אתה לא רוצה. אבל מי שרוצה משהו עושה הכל כדי להשיג את מה שהוא רוצה. הכל, הכל. אתה יודע מה זה הכל? הכל כולל הכל. הוא לא מוותר על שום פרט. עד שהוא לא מגיע לכבוש את המטרה שלו, הוא פשוט לא נח. אז מה תגיד, שאין לו אמונה? שטויות ואבנים. אתה תעשה את שלך, והשם יברך. אל תסמוך על מה שאתה עושה. ורפא ירפא. אדם חולה, עזוב, השם יעזור. תלך לרופא, ורפא ירפא. ניתנה רשות לרופא לרפות. לך לרופא. מה אני מאמין ברופאים? מה, אתה יותר גדול מחזל? חזל אמרו, צריך ללכת לרופא. מה הגדולה ללכת לרופא? הגדולה היא ללכת לרופא ולא להאמין ברופא. אני הולך אליו כי יש מצווה ללכת אליו, לעשות את ההשתדלות, אבל אני מאמין שמי שמרפא זה רק, ברוך אתה השם רופא יכול לעמו ישראל. ואתה, זה גודל האמונה. לעשות? אבל לדעת שמה שמתחבא מאחורי זה רק הבורא יתברך. לא רופא, ולא קבלן בניין, ולא דבר כזה, ולא דבר אחר, ולא השדכן זה שהביא לי את השידוך. לא, לא, יש כאלה שלוקחים את זה למקום אחר, אז אני גם צריך את זה להבין, להסביר. יש כאלה, אתם יודעים, לוקחים את זה איפה שהם רוצים. זה למה מי, מה הביא לו את השידוך? זה השם. אז הוא לא מכיר לו גם טובה. זה באמת הכוונה? אתה צריך לדעת להכיר טובה למי שעשה. תשמע, הוא נתן לך לאכול. למה מי הוא? זה הקדוש ברוך הוא, זה אנו פרנס לכל, לא? אל תגיד לו תודה, תאכל ותקום תלך. אתה בן אדם, פרא אדם, אין לך מידות ואין לך דרך ארץ. מה זה השטויות הללו? איך סיפר לי פעם? חבר סיפר לי, אומר לי, תראה מה זה ילדים. אבל ילדים אומרים את האמת לפחות. הוא אומר, הילד שלי ירד למטה, לקח את האופניים של השכן, מתחיל לשאול לו באופניים. אז הוא, סליחה, הילד של השכן לקח לו את האופניים, אז הוא דחף אותו והזיז אותו, הוא אומר לו, גנב, זה אופניים שלי. טוב, הוא בסוף ירד וזה. הוא אומר, עברו כמה ימים, הבן שלי לוקח את האופניים של מישהו אחר. ואני מגיע בדיוק, אני קולט. אז הילד צועק, זה אופניים שלי. מה, אומר, אתה יודע מה הבן שלי אומר לו? זה לא שלך, זה של השם. אתם מבינים איך זה עובד? ילד לפחות אמיתי, הוא אומר את האמת. מתי שנוח לי, זה שלי. אמרתי לכם פעם, זה מזכיר לי את נהגי המכוניות ואת הולכי הרגל. כשנהג נוהג באוטו, אני שונא את הולכי הרגל האלה. כל הזמן צריך להתקע במעבר חצייה, יאללה, תן לי לעבור. כשאתה הולך רגל, נהגים האלה אף פעם לא עוצרים. אני אומר לך, אני שונא אותם. תגיד, את מי אתה שונא? את עצמך בתור נהג ואת עצמך בתור הולך רגל? עוד לא הבנתי. אתה מבלבל את המוח. כאילו, תהיה ישר. ולא רק שזה לטובתך, אז תלך עם זה, ושזה לרעתך, אז פתאום אתה הולך לצד השני ותהפך לי. לא! אמת היא אמת עד הסוף. תיתן אמת ליעקב. רבותיי, אמת צריכה להיאמר וצריכה להיעשות. וכשאני צריך להשיג משהו, אני פשוט צריך לעשות פעולות. איי, זה נקרא חוסר אמונה, הפוך בדיוק. זה שאני פועל פעולה, ואפילו שפעלתי פעולה, אני לא מאמין שאני עשיתי את הפעולה. ואני יודע שמי שעשה את הפעולות זה... הוא עושה הכל, כאן האמונה הכי גדולה. לראות שיורד מן ליד הדלת ולהאמין שזה מהשם. אם אתה לא מאמין, זה מטורף. אבל רבותיי, לראות שהשם יתברך הוא זה שמוריד את המשיב הרוח, הוא מוריד הגשם, והוא מעלה את הנשיאים, הוא מעדה את הים לתוך העננים. איזה פעולה, איזה מערכת מפחידה, איזה יופי של בריאה. העננים מתמלאים, והשתבח שמו לעד, חשרת מים עבי שחקים, גשם. גדול יום הגשמים יותר מתחיית המתים. רבותיי, מה זה גדול היום כשהם יותר מתחיית המתים? אני חשבתי להסביר. גדול! אדם גדול! אדם גדול יכול לראות את המעשה של יום הגשם יותר מתחיית המתים. תחיית המתים! נכון. נכון, זה נס. זה נס. אבל זהו חכם הרואה את הנולד. ממה אנשים יותר התפעלו? תגידו לי אתם. תראו כמה אנחנו מבולבלים. ממה אדם מתפעל יותר? הבית קם, אימאלה, כולם בורחים. מה הוא יעשה לך? הוא חי כמוך. הוא חי כמוך. למה נבלת? הוא לפני שנייה פשוט סגרו לו את האף, והוא לא נשם יומיים, שנה, ועכשיו הוא קם. מה נבלת?
ראית בן אדם שיושן וקם מהמיטה, אימאלה, מה אימאלה? הוא יושן. הוא מקיים אמונתו לישן האפר, מת נקרא ישן. ממה אנשים מתפעלים יותר? מתחיית המתים עוד מתינוק שנולד? תינוק שנולד. ממת שקם? תינוק שנולד, איזה חמוד, מה איזה חמוד? אימאלה, איזה נס! מאיפה הגעת? דעל אבוק. מאיפה באת? מאיפה הוא בא? השתבח שמו לעד בורא עולם. מטיפה, של הטיפה של הטיפה של הטיפה, זרעון אחד מבין מיליונים. נתפס, רבותיי, מתחיל מכלום. ויצא העגל הזה. אתה רואה בן אדם בן 40, אתה רואה אחד, יש עליו שטיח של שערות, השתבח שמו לעד. מאיפה זה יצא? מה זה? זה לא יותר נס, תגידו לי. זה מת, היה פה לפני רגע, נשם, בסך הכל, לא הפסיק לנשם קצת, חזר. מזה אנשים מתפעלים. ומתינוק שנולד, זה אומר התנא באבות, איזה חכם! מי החכם הגדול? הרואה, הוא רואה נס בנולד, הרואה את הנולד. וואי, נולד! הוא רואה את חיית המתים, השתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד. אה, איזה יופי. רואה את הנולד, הוא מתפעל מזה. רבותיי, גדול יום הגשמים, אני חשבתי גדול, אתם יודעים אדם גדול מי זה? שרואה את יום הגשמים יותר מיום תחיית המתים. מת, היה פה. גשם לא היה פה. גשם עכשיו זה חידוש מהבורא יתברך, יורד עליך מים. למה הענן הזה ברק לפה ולא הלך למקום אחר? אתם יודעים שהגמרא אומרת במסכת, תענית. שאם עם ישראל הם טובים, אז הוא גוזר עליהם גשמים לשנה. מתפללים על זה, הכהן גדול מתפלל על זה בקודש הקודשים, מתפלל על, על, על גשמים. אם שכונה תהיה גשומה, הוא מתפלל גם שלא תבוא תפילת עוברי דרכים לפני הקדוש ברוך הוא, שלא יתבטלו הגשמים מפני תפילתם של עוברי דרכים. רבותיי, תקשיבו טוב. הכהן הגדול ביום הגדול עומד שם לשניות, ועל מה הוא מתפלל? על גשם. שיבוא גשם לעולם, שיהיה שפע, שיהיה לאנשים מה לאכול, שתבח שמו לעד. זה פלא פלאות הגשם, פלא פלאות, תהליך מופלא שיורדים מים מלמעלה למטה. והגמרא אומרת, אם עם ישראל בסדר, הוא גוזר להם גשמים, יורדים להם גשמים. ואם בראש השנה הם היו בסדר שגזרו להם גשמים, ואחרי זה חס ושלום קלקלו מעשיהם, כבר נגזר גשמים, מה יעשו? הקדוש ברוך הוא לוקח את המים שהיו צריכים לרדת פה, מורד אותם במדבר. המים ירדו, רק לא פה. זאת אומרת, לענן יש GPS. יש לו מסלול נסיעה. ברור, לא אומר לו, סע, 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 עצור פה, שחרר. איזה יופי. בגשמי רצון תרצה אדמה. השתבח שמו לעד. שנה שעברה, כל החכמים הגדולים אמרו, רבותיי, האזור שלנו הופך להיות מדברי לאט לאט, תתרגלו לעניין, לא יהיה מים. אמר הקדוש ברוך הוא, נעל אבו אבו אבוקום. אמרתם אין מים, אני אראה לכם מה זה, אני אפוצץ את הכינרת. רבותיי, הכינרת עלתה שנה שעברה כמעט עד לסי. השנה הזאת אמרו, ירד פחות הרבה משנה שעברה. בוא נראה מה יהיה. לפי מה שרואים עכשיו, השתבח שמו לעד, מסתמה שהשנה כבר יפתחו את סכר דגניה וישחררו מים. ברוך השם. אתם זוכרים לפני שנתיים שהייתה אכברת מרוב חיסרון מים? זוכרת מחלת האכברת? שהייתה מרוב שהיה מים גדלים ודלוחים, אז נהיה כבר מצב שכל הצועה, חוץ מכבודכם, מכבוד המקום, שכל הצועה של האכברים והכל כבר הפך להיות בתוך המים נורא והיום, וגרם לאנשים למחלה שנקרא אכברת, מלשון אכברים. ונהנה רבותיי ברור עולם, נמלא לנו את כל המעיינות מים. זה לא גדול יום הגשמים, זה לא צריך להיות אדם גדול לראות את יום הגשמים יותר מיום תחיית המתים. ואם עם ישראל היו לא טובים בראש השנה, אומרת הגמרא, יש לה לענן GPS, אנחנו רואים זה טבע. מה הטבע? משוגע. השם מתברך שם לענן GPS. ואם עם ישראל, אומרת הגמרא, היו לא טובים בראש השנה, ולאחר מכן הטיבו מעשיהם, אותם גשמים שהיו צריך לשחק במדבר, אומר לענן, סע, סע. סע לאור יהודה, שחרר. עכשיו פה, שחרר. בדולי עולם, הגמרא מספרת על כמדומני שזה היה רב חנן, רב חנן הנכבה, כמדומני שזה היה הוא, הוא היה קדוש עליון, אחד מגדולי, גדולי הגדולים,
בתנאים, הגמרא מספרת שהוא היה הולך בשדה שלו והיה עושה ככה, תראו איזה יופי, יש לו טפטפות. היה אומר, ריבונו של עולם, המשרה בעמיה, המשרה לא בעמיה, לא בעמיה, המשרה בעמיה, המשרה לא בעמיה. מה זה? ריבונו של עולם, הרוגה הזאת צריכה מים, זאת היא לא צריכה מים. היה יורד לו גשם פה, פה לא, פה כן, פה לא. הייתם איזה יופי, הוא מכוון. תוריד פה, פה לא צריך, ש... לך לשם, כן. ראיתם פעם כזה גשם? פה כן, פה לא. תגיד לי, מה הולך כאן? רבותיי, האנשים האלה חיו אלוקות. הם חיו אלוקות. אתה רואה גשם, אל תראה אותו כדבר, נו גשם. הלו, זה יותר גדול מיום תחיית המתים. איי, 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 רבותיי, צריך כל אדם לדעת לראות בתוך הטבע את האלוקים. בתוך הטבע את האלוקים. צריך לעשות פעולות, ואחרי הפעולות שעשית, להאמין שלא אתה עשית, אלא הוא עשה. אם השם לא יבנה בית, שם אבנו בוניו בו. ראית איזה בית בניתי? לא! ראית איזה בית בנה לי השם? ראית מאיזה סייעת הנשמיה הייתה לי? ראית כמה הבורא התברך ברב חסד? כל הזמן, רבותיי, בפה של האדם יהיה, העללה את, הברכה את השם מאוד, הברכה את השם בכל עת, תמיד תהיה לדוב בפי. כל הזמן, תמיד תהיה לדוב בפי. אני לא רואה את עצמי. כל פעולה שאני לא אעשה. וזה מתחיל בדברים הקטנים, הגדולים ביותר וקלה בקטנים ביותר. לא להיעלם, רבותיי. אף פעם לא לצאת מרשות הקדושה, זה נקרא. תמיד לדעת, אני לא עושה שום דבר. אני ואני ואני, מה אני? מה אני? מה אנחנו? מה חיינו? מה כוחנו? מה גבורתנו? יעקב אבינו הקדוש הזה לא סומך על ניסים, והוא עושה את הפעולות הנצרכות אחרי התפילה. לא סומך רק על תפילה. האם התפילה? בד בבד עם התפילה, אני עושה עכשיו את הפעולה, ואז השם מברך את מעשה ידיי. ומה בתוצאה? עשיו נופל ונכנע לפניו. עשיו קורע ברך. אנחנו עושים פעולות בישיבה, משתדלים. ברוך השם, איזה אווירה של לימוד יש בישיבה. איזה גן עדן. אני אומר לכם, רבותיי, חבל לצאת החוצה. לראות את התלמידים לומדים. את האווירה שבבית המדרש. האברכים והבחורים. מה אני אגיד לכם, זה משהו שלא נתפס בלילות שבת, לשבת איתם, לשיר איתם. להרגיש את ה... זה משהו שבאמת אי אפשר להכיל אותו בשכל. עד שלא חשים את זה, אי אפשר... לא מבינים על מה מדברים. לא מבינים על מה מדברים. ואנחנו מנסים לעשות פעולות. הנה עכשיו, ברוך השם, מנסים לקדם את הבניין. אז ברוך השם, שבוע שעבר היא פגישה טובה. בחורים לומדים טוב, יש סייעת הדשמיה. לומדים טוב בישיבה. אז אתה רואה, ראש העיר הגיע, ועם איזה פנים חיוביות, ובשביל הרב, זר אני אעשה הכל, וזה, ובא, ועכשיו ברוך השם מתחילים כבר להניע. והולכים לעשות את השלט של המקום שמתחילים בעזרת השם חפירות, וללכת על הקדימה בעזרת השם דבר. רבותיי, זה אני עושה? מה אני יודע לעשות? אני לא יודע לעשות כלום. מה, אני יודע לדבר? גם את זה אני לא יודע. לא ידעתי לדבר כי נער אנוכי, כך אומר ירמיה הנביא, ודרך אגב זה הספטרה של הבר מצווה שלי. אז זה לא סתם. לא ידעתי לדבר כי נער אנוכי, אני לא יודע לדבר. אני לא יודע כלום. אם אני אבוא והיום יאמר איזה יופי דיברתי, זה לא אני מדבר, זה הבורא מדבר. הוא נותן לי מה להגיד. אני אמרתי פעם, הרבנו בחיי אומר, הוא אומר על הפסוק, לאדם מערכי לב ומאדוני מענה לשון. אומר רבנו בחיי, תדע לך, אם יש לך מענה לשון ואתה יודע לדבר, תדע לך, זה להשם מערכי לב ומהשם מענה לשון. לאדם מערכי לב מהשם מענה לשון, זה רק מהשם מענה לשון. אל תבוא תגיד אני. אנחנו לא עושים כלום. אנחנו יכולים לתת רצון, יכולים לתת תפילה, יכולים לדעת להאמין באמונה שלמה שהכל מאיתו יתברך. מה אנחנו בחיינו? צריך לעשות את הפעולות. אני צריך לבוא לתת שיעור. אני בא נותן שיעור. אבל אחרי שנתתי שיעור, אני צריך לדעת באמונה שלמה שכל מה שנתתי זה לא אני. להתגאות? בדברי תורה? חס ושלום, בר מינן. זה נזם זהב באף חזיר. זה בר מינן זה. להתגאות במה? מה אנחנו יכולים להתגאות בעולם הזה, רבותיי? על מה? על מי? אנחנו מנסים לעשות, נכון? רצון אנחנו מנסים להפעיל, וגם על הרצון אנחנו מתפללים, זה כבר רעבה דרעבין, רוצה שיהיה לי רצון. יש אנשים שאפילו רצון לרצון אין לו. יש אחד יש לו רצון, יש אחד רוצה, יש לו רצון שיהיה לו רצון, זה גם דבר גדול. יש אחד, תבע. מה? כלום. זה נורא והיום. לפחות לרצות.
אנחנו רוצים כל הזמן לשפר, לגדול, לפרוע, להמשיך, להפיץ את שמו של הבורא יתברך בעולם. אני כל החיים שלי זה היה לי במוח, מאז שהייתי ילד קטן, כל הזמן היה לי מול העיניים שלי מורה דרך, זה היה רבי ישראל בעל שם טוב, כל הזמן. כל הזמן היה לי את הדמות הזאת של אותו איש ענק שבענקים שידע לרדת לעם. שידע לקחת, אתם יודעים, העבודה של הבעל שם טוב, זה כולם יצאו עליו באותה תקופה. בזמנו של הבעל שם טוב, מי שהיה תלמיד חכם היה נחשב לאיש גדול, והעמך היו נחשבים כביכול סתם אנשים, כאילו אף אחד לא מתייחס אליהם. בעל שם טוב הקדוש היה הולך ואוסף אותם, את האנשים הפשוטים, וכולם היו צועקים עליו וצוחקים עליו, מה אתה לוקח את האנשים האלה, מי הם בכלל? והיה מקבץ אותם, והיה מלמד אותם. והיה יושב וקורא איתם תהילים ביחד. והיה נותן להם יחס אדיר. אתם יודעים, לקבל בעל שם טוב יחס, התלמידים היו מתים, תלמידים שכולם היו עריות. קבלים, רוצים לשבת עם הרב ליחידות, זמדות וספור. והתמלא, הוא יושב. אחד התלמידים פעם מעיז ושאל, רבנו, מה, אני לא מבין. הם יותר חשובים מאיתנו? אנחנו בחירי תלמידיך. אמר להם בעל שם טוב, אוקיי, הבנתי. בואו איתי. לקח אותם בעל שם טוב, אצל אותם יהודים, שהוא יושב איתם וקורא איתם תהילים. אמר בעל שם טוב, וכל התלמידים, תנו לי יד, תן לי יד פה, וכולם תנו ידיים אחד עם השני. וביקש מכל מאותם היהודים שאומרים תהילים, הפשוטי העם האלה להגיד תהילים. הבעל שם טוב סוגר את העיניים, והפנים שלו נהיות כמו לפיד. כולו בוער. באותו רגע שהם אמרו תהילים, התלמידים נדבקו לתקרה. תלמידי הבעל שם טוב. כשהוא סיים, שהם סיימו את התהילים, הוא שחרר את הידיים, והתלמידים עשו וואו. אמר להם, מה קרה? אמר, הרב, למה הפסקת? כזה תענוג. אמר להם, מה קרה? לא, הרב, אתה יודע, אבל תספרו לי, מה? אמרו לו, פתחת לנו את האוזניים, ונתת לנו לשמוע את התפילה של היהודים האלה למעלה בשמיים. איזה תפילה. איזה מנגינות. איזה בחיות. איזה כיסופים והרגה. איזה שמחה בעולמות עליונים. אמר לה, בשם טוב, עכשיו אתם מבינים למה נמצא עם היהודים הללו? זה היה בעל שם טוב. זה מייסד תנועת החסידות. שבת הזאת יהודת כסלב, היום השחרור הגדול, חג הגאולה, מה שנקרא אצל החסיד רחבד, יום השחרור של הרבי מחבד, שהיה ענק שבענקים. בעל התניה, אי אפשר לתאר, רבותה, אי אפשר לתאר מזה אנשים האלה, זה נפילים, זה אנשים מפחידים, עובדי השם ברמות שאין לנו השגה בציפורניים שלהם. מפחידים, ענקים, ענקי רוח. עובדי השם בכל לברם וגידיהם, אתם יודעים, הוא, בעל התניה, רבי שניאור זלמן מלאדי, עליו השלום. אבא שלו היה ליטאי. מי שלא יודע מה זה ליטאים, אני אסביר. יש ליטאים, מה שנקרא הפרושים, זה הליטאים, שהם, אין להם שום יד ורגל בחסידות. הם לא חסידים. והחסידים זה ההפך הגמור, זה חסידות, זה קבלה, מנהגים על פי קבלה, הכל זה דברים נעלים. משקיעים הרבה בתפילה, הרבה בהתוועדויות, הרבה בלימוד הקבלה. אצל הליטאים זה לא היה מצוי. וזה היה שני עולמות. אבא שלו, של רבי שניאור זלמן מלאדי, בעל התניה, היה ליטאי. והליטאים בכלל לא מתחברים לחסידים. זה מרחק כרחוק מזרח ממערב. כשהוא שמע שהבן שלו רוצה להתחיל להיות חסיד, וואו, זה היה בשבילו כמו שהוא קיבל גרזן בראש. אמר לו, אבא, אני הולך ללמוד תורה אצל המגיד ממזריץ'. אני הולך ללמוד תורה. אצל הרבי הגדול, אתה השתגעת, מה ילמדו אותך חסידים האלה? מה יודעים החיים שלהם? הוא הלך למד שם כמדומני 4-5 שנים. אחרי 5 שנים הוא חוזר הביתה, אומר לו אבא שלו, נו! נו, מה למדת? אומר לו, אבא, אתה לא מאמין מה למדתי? נו, מה למדת 5 שנים? הוא חושב שעכשיו יגיד לו, אומר לו, אבא, למדתי שיש השם בעולם. בוא נה, הבן שלי השתגע, זהו. הבן שלי השתגע. מה? אתה גדלת בבית שלי? למה פה כופרים? בטח יש השם בעולם. זהו, שזה הלכת לחסידים. תהיין, נרמה יצא. שם בעולם, שכה לשפחה. אמר, תגיד, מי ברא את העולם? אמר לה השם. אמר, אתה רואה? שפחה, מסמרטול, יודעת יותר טוב ממך. אמר, אתה הולכת עד שם. לאבא. עד היום ידעתי שיש שם בעולם. אבל מאז שנגעתי לשם, אני חש את השם בעולם.
לא בדיבורים. ברוך השם, בעזרת השם, השם יעזור, זה מאוד יפה. לחיות את הבורא. אבא היא אומרת, אני מאמין. אמונה רבותיי, זה נהפכה למילה מדי דלה, חסרת משמעות. אתה מאמין? בדיוק אני מאמין. איזה מאמין? מה זה מאמין? מה פירוש רבותיי המילה אמונה? מה זה מאמין? אמר בעל הסולם, המילה אמונה זה משהו מחייב. אני שואל לך שאלה היום. אתה מאמין לי שהייתי באוסטרליה? תאמין, אל תאמין, זה ישנה משהו. מאמין, מאמין, לא מאמין. אל תאמין, כן תאמין, זה ישנה משהו. אתה מאמין לי שאני קפצתי מכל בו שלא? מאמין, לא מאמין. זה לא ייתן כלום. אמונה זה משהו מחייב. אתם יודעים מה זה אמונה? אמונה פירושו של דבר, אחד אומר, אמונה שלמה. מה זה אמונה שלמה? מה זה חצי? אני מאמין באמונה שלמה. יש חצי אמונה? מה זה? פלאפל? חצי מנה? מה זה אמונה? חצי אמונה? מאמין? לא מאמין. אומר בעל הסולם, רבותיי, תראו איזה יופי. אני בא אליך ואני אומר לך, אחי, מה נשמע? ברוך השם. יש מצב להלוואה? איך שאומר הלוואה, אתה רואה את ההוא, עושה שלום. כמה אתה צריך? כמה אתה צריך? עכשיו הוא בלב שלו אומר, תשמע, אם הוא יגיד 100-200 שקל. 100 שקל. 100 שקל, כך. 1,000 שקל. אתה יודע, קורונה, אחי, וזה, ו... הוא מתכוון שאיך שהוא אמר לו 1,000 שקל, הוא קיבל קורונה, זה מה שהוא מתכוון. לא שיש קורונה. אתה יודע, אחי, קורונה, וזה, ו... הוא צריך מסכה ישר. איזה קורונה? הוא יכול לעבוד לך גם 50,000. הוא לא מאמין בך. הוא מאמין בך ב-100 שקל. הדרגת אמונה שלו בך זה עד 100. וגם, יכול להיות שב-100 הוא לא מאמין בך, אבל הוא לוקח את הריזיקה, הוא אומר, מקסימום, הוא הלך 100 שקל. השם נתן, השם לקח, זה השם מבורך. זה גם לא בטוח. אתה מבין מה אני אומר? לא בטוח. יש אחד, אח שלי, מה אתה אומר? יש מצב, אתה מלווה לי 1,000? אתה בטוח שזה מה שצריך 1,000? קח 5,000. הוא מאמין בך ב-5 וגם ב-10. קח 10. זה דרגת אמונה יותר גבוהה. תלווה לי 100,000, יש לו, אבל 100,000, אחי, לא יודע, נראה לי, אני צריך אותם, כך 10, נראה מה, מה עשרות, 10, כך 10. הוא מאמין לך ב-10,000. יש אחד שמאמין בך ב-100,000, יש אחד שמאמין בך עד חצי מהממון שלו, יש אחד שמאמין בך עד הסוף. קח את המפתחות של הבית, קח את הישראכרט, קח את החשבון בנק, אני מאמין בך, קח! כך הכל, אני בטוח בך ב-100,000%. אתה לא תיקח לי כלום. זה נקרא אמונה שלמה. אבל מי שמאמין בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה, מוכן למסור את כל ממונו, כל נפשך, כל לבבך, כל נפשך וכל מאודך. זה אמונה שלמה. מי שמגיע למצוות ו... עכשיו מתקרב חנוכה. הרב, חייבים שמן זית? כמה עולה שמן זית? 4.13.90? נרות עולה 4 שקל. הייתי בחנות היום, קיבלתי חום. פעם היה כתוב עליהם נרות חנוכה. ראיתם את זה? הייתי עמום, היום מה כתוב עליהם? נרות חג המכבים. מה זה, שינו את השם של חנוכה? לא יודע, פעם ראשונה ראיתי את זה היום. ראיתם את זה? נרות, הנרות הצבעונים האלה עם ה... מאחורה עם ה... עם התווים של מעוז צור, אתם זוכרים אותם? מה כתוב עליהם? נרות חג המכבים. מה זה, שינו? יש כאלה, חג האורים. איפה המצאתם את השם הזה? חג האורים. למה לא לקרוא איזה חנוכה כלשון חז"ל? חייבים לעשות איזה שינוי. חג האורים. מה זה חג המכבים? מה זה חג האורים? עוד מעט יגידו חג הסביבונים, חג הסופגניות, חג ה... אני יודע, הספינג'ים, חג הלביבות. מה הסוף? אמיתי! אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? בטח! כן, אבל שמן זית 20 שקל. אחי, יש בארבע שקל נרות. אבל זה מצווה מן המובחר. תקנה תפילין לבן שלך. הרב, יש משהו ב-500 שקל? תפילין עולות טובות, עולות 2,000 שקל. 2,500 שקל, 3,000 שקל, עולות. עוד פעם, אני לא מדבר עכשיו על שקרני ועל רמאים. אני מדבר על תפילין, שלא אתה הולך באמת, שקל מוכרים לך ב-4,000, הם לא שוות אפילו 1,000. מדבר על אנשים שאפשר לסמוך עליהם. אנשים קונים תפילין, חושבים שהולכים למכולת, קונים תפילין. תפילין צריך להגיד מי הרב, מי הסופר. אתה סומך על הבן אדם, אתה יודע, בוא הנה, הוא מביא לך משהו טוב. אתה יכול לסמוך עליו. אתה יכול להאמין.
תביא לי תפילין ב-500 שקל. מרן הרב עובדיה אמר, דעו לכם, תפילין שעולות, בזמנו אמר את זה, תפילין שעולות פחות מ-1,500 שקל, תפילין זולות זה תפילין פסולות. זה היה לשון של הרב. מה זה תפילין זולות? מה זה? אני לא מבין. יש תפילין, רבותיי, שהבתים שלהם מקרטון. אתה לא מאמין. השם יצילנו מה שנעשה. איזה פרשיות בכלל אין על מה לדבר. השם ישמור. והוא רוצה זול. אבל כשהוא מגיע לחתונה, הוא רוצה מנה שתהיה מנה, ותזמורת שתהיה תזמורת, והשתבח שמולד על האירוע משקיע מיליונים, כשהוא הגיע לתפילין, אז... תשמע, כולם מה, שמים את זה ככה, מה זה משנה? נשים ככה, מה זה משנה את זה או את זה? 2,500 שקל תפילין, תגיד, אתה השתגעת! והוא הביא מישהו שמפריח יונים ב-2,800. והוא יפלו כמה יונים באירוע. תגיד לי, אתה נורמלי? היונים יעופו גם בלעדיך, תאמין לי. מה אתה עושה? לא להאמין. אין לו אמונה בקדוש ברוך הוא. הוא מגיע לחג הפסח, אומרים לו, מצא עבודת יד. אפשר לצאת עם עבודת נוחנה, כבוד הרב? כן, אח שלי, אפשר לצאת גם עם בית 2 מטר על 2 מטר. אפשר לצאת. מהעולם הזה אפשר לצאת עם זה. תאמין לי. אפשר לצאת. לא! שאתה מגיע לעולם הזה, אתה... וואו, וואו, מה? מה קרה שם? אופה, שם אתה רוצה את הכי משובח והכי טוב. אח שלי, תאמין לי, אפשר לחיות עם לחם ומים. קרה לך, אני חייב צ'יפס, ואני חייב זה, ואני חייב זה, אני רוצה סטייק, אני רוצה שניצל, אני רוצה סלט, אני רוצה... או, אתה מחמיר, ברוך השם. בענייני העולם הזה, הבחור שלנו מחמיר. שהוא מגיע למצוות, רבותיי, מזוזה הכי זולה, תפילין זולות, מצות עבודת מכונה, וגם את העבודת מכונה הוא קונה, הכי פשוטות, הכי זולות שיש. רמת הידור הכי נמוכה. למה? ליל הסדר. יש מצווה, שלם. תקנה כמו שצריך, אתרוג. תביא לי 4 מילים שהכל יעלה לא יותר מ-40 שקל. איפה הלכת? איפה הלכת? אנשים משלמים על אתרוג, היו משלמים $1,000. בזמנו שבאירופה אנשים היו מוכרים, היה מישהו שמכר את הבית שלו כדי לקנות אתרוג, אתם מאמינים? את הבית שלו הוא מכר כדי לקנות אתרוג. למה? בכל מיני, הוא לא צריך, הלכה לא מחייבת את זה. אבל תראו את האהבה שלו לבורא יתברך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, אמונה זה כמה אתה מאמין בבורא יתברך וכמה אתה מוכן למסור בידו את מה שיש לך. את הדברים הכי יקרים לך, את החיים שלך, אפילו אתה מוכן למכור. רבי עקיבא היה בצער גדול. מה הצטער רבי עקיבא? רבותיי, מה כאב לו לתנא הקדוש והענק הנורא, רבי עקיבא? מה כאב לו? שהוא לא הרוויח בלוטו? שאין לו בית יא גדול ויפה? לא, לא. רבותיי, רבי עקיבא אמר לתלמידים שלו, כל ימי הייתי מצטער על מקרא זה, מתי יבוא לידי והקיימנו, ועכשיו שבא לידי ולא הקיימנו, איזה מקרא? מה ביקשת? בכל נפש, בכל מעודיך קיימתי, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, בין מידה טובה ומידת פורענות, קיימתי. בכל מעודיך שזה בכל ממונך, קיימתי. בכל לבבך, שתי יצריך, קיימתי. בכל נפשך לא קיימתי. אפילו נוטל נשמתך, לא קיימתי. עכשיו שעושים לי את זה, אני לא אשמח. אני חיכיתי לרגע הזה. שמעתם על מה רבי עקיבא מצטער? זה נקרא אמונה שלמה. זה נקרא להגיע עד לסוף, עד כלות הנפש. יעקב אבינו, רבותיי, הוא מורה דרך בשבילנו. ללמד אותנו, רבותיי, איך הולכים בעולם הזה. לא להיות אנשים עזועים. אנשים מדומיינים, אנשים חוזרים בתשובה או בעלי תשובה, או לא בעלי תשובה, אפילו חרדים, לפעמים יש להם דמיונות, והם חיים בסוג אמונה שהם המציאו מהראש שלהם. מה אתה ממציא לי אמונות? השם ביקש ממך, תעשה את שלך, תעשה את שלך. החוכמה הגדולה שלך היא, שאף על פי שעשית את שלך, אל תאמין במעשים שלך, אלא תדע שהכל זה מאיתו יתברך. זה הכוח שלנו. זה הכוח שלנו. וזכרת כי השם אלוקיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. הזכירה הזאת, רבותיי, זה הכוח הגדול של האדם, הכי גדול שיכול להיות עלי אדמות. אלה שהיו במדבר וראו את מעשה השם וראו עמוד ענן ועמוד אש, השם לא השאיר את ההנהגה הזו לעולם. זה הנהגה ניסית. השם הביא אותנו לארץ ישראל ונתן לנו לטעת קרמים ולשתול זיתים, לטוע זיתים וכו' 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 ולהיות אנשים פתאום עם קרקע ואתה מגדל ואתה... בוא נראה אותך בארץ ישראל.
בוא נראה אותך פה אם אתה מסוגל לתת תרומות ומעשרות, אם אתה מאמין באמת שזה מת הבורא יתברך. אתם יודעים מה זה רבותיי לקבל שדה שמניבה בשנה, אני יודע, 100 טון חיטה. ים של כסף. לתת מזה מעשר? רבותיי, זה 10 טון חיטה, זה מלא כסף. 10 טון חיטה, זה מלא כסף. לתת או לא לתת? הקדוש ברוך הוא מבטיח. עשר בשביל שתתעשר. תן מעשרות. תעזור. תעשה את שלך. והאדם נרתע. הולך אחורה. אתה לא מאמין בקדוש ברוך הוא. כי אתה מפחד שאם תיתן יהיה לך פחות. אתה לא מאמין. אז איפה האמונה? סיפרתי לכם, המדרש מספר, סיפרתי לכם את זה פעם. המדרש מספר שהיה איזה אבא אחד. אבא שהיה לו כמה בנים. סליחה, היה לו בן יחיד, והאבא הזה היה לו שדה של חיטה שהייתה מביאה לו יבול, אין דברים כאלה, ברכה. והיה לו מקפיד על המעשרות, אין דברים כאלה. וכל הזמן השדה שלו הייתה יותר מביאה יבול, ויותר מביאה יבול. יום אחד רבותיו הוא צריך למסור את ה... מה שנקרא את המפתחות. הוא הולך לעולם הבא. הוא קורא לבן שלו, אומר לו, יאי בני, אתה יודע, כל האנשים לא מבינים, רואים למה יש לי כזה כל כך הרבה ברכה, הם לא מבינים שזה מזה שהקפדתי כל החיים שלי לתת מעשרות. מדויק. אני מבקש ממך, תן מעשרות. אני מזהיר אותך, תן מעשרות. תן מעשרות. אל תהיה קמצן. תדע לך, אני יודע שאתה תפחד לתת כי אתה תראה שזה כמויות, אבל תדע לך, זה חוזר ובענק. דיר בלק. כן, אבא. כן, אבא. רק אבא נפטר, איך אבא שלו סגר את העיניים? הוא ראה את הכמות של היבול, הוא קיבל חום. אמר, אני אתן עשירית? זה מלא. ב-15 טון אני אביא, מספיק להם. נתן לא עשירית, נתן פחות. קיצץ אחוז. שנה הבאה הוריד עוד אחוז. שנה הבאה הוריד עוד אחוז, עד שנתן רק אחוז אחד. עד שנתן אחוז אחד. וכל פעם שהוא היה מוריד, השדה הייתה מתכווצת, ונותנת לו פחות יבול, פחות יבול. בשנה האחרונה, רבותיי, השדה נתנה לו בדיוק עשירית ממה שהיה לאבא שלו. הוא הוריד וירד לו, הוא הוריד וירד לו. החברים של אבא שלו, שקלטו מה הבן עשה, באותו יום שהוא הגיע לתת אחוז אחד, שנשאר לו אחוז אחד ממה שהיה לאבא שלו, שנשאר לו, השדה התכווצה לו, באו ולבשו בגדים לבנים, הביאו תזמורת והתחילו לנגן לו. אמר להם, מה, באתם לנגן לי כאילו לרקוד על הדם שלי? מה אתם שמחים? אמר לו, לא! באנו להגיד לך מזל טוב, היום נהיית כהן. עד היום... היית ישראל, מעכשיו אתה כהן, נשאר לך עשירית מה שהיה לאבא שלך. אז נשאר לך מעשרות, אז אתה כהן. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב לכהן החדש. כהן התורן. אתה הבנתם? מה אתה מבלבל את המוח? למה אתה מביא? למה זה שלך? זה הכל מאיתו התברך, כי מידך הכל ומידך נתנו לך. אנחנו, אין לנו כלום בעולם הזה, אחים יקרים, כלום, כלום לא שלך. לבן הרשע אומר, הבנים בניי, והבנות בנותיי, והצון צוני, וכל מה שאתה רואה לי הוא. זה לבן. מה? הוא יכול לראות אפילו משהו של מישהו אחר, זה שלו. יעקב אבינו, אין לי כלום, ואנוכי עפר ואפר, אפילו הגוף שלי איננו. אני מבוטל. כל אחד צריך לדעת. רבותיי, אנחנו צריכים להשקיע רצון. רצון. רצון, אמרתי לכם, אנחנו בישיבה מנסים, יש לנו רצון להגביר ולהגדיל, ואנחנו מנסים. בואי נאמר, הרב אין לו אמונה, הוא מבקש מאנשים הוראות קבע, מה, התורה לא יכולה לעזור לעצמה? אני אשאל אתכם שאלה מאוד יפה. הכי יפה שיכולה להיות על אדמות. משה רבנו הולך לבנות משכן, והוא עושה שנורר. אתם יודעים מה הוא אומר? ויקחו לי תרומה, מי עושה שנורר? לא משה, הקדוש ברוך הוא עושה שנורר. ויקחו לי תרומה, רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא, המצב קשה. צ'קים שלי חזרו, לא יודע, חזרו סחורות, היה בעיות, תבוא ספינות, וחיים לעזור לי, אני צריך לבנות משכן. מה? הוא מבקש! בואי נראה לי גם הקדוש ברוך הוא חרדי, אוסף נדבות, אה? מה זה? מה זה? הלו. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל ונתן לכל יהודי זכות שיהיה לך חלק בבית המקדש. רבותיי, יש לקדוש ברוך הוא בעיה להביא עכשיו לי, להנחית עליי... הוא רואה שאני לומד תורה, והוא יודע למה אני צריך את הכסף. אני קם בבוקר, פום, יד הישיבה, 18 תיקים של ג'יימס בונד, מלאים יורו, לא דולרים. השם לי לא יורו. דולרים, יורוים, יאללה, קח, אח שלי, קח.
מה הבעיה? לי הכסף ולי הזהב, אז מה הבעיה שיזרוק עליי? הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהבית שלו ייבנה מאחד, הוא רוצה שלכל יהודי יהיה חלק שם. שאתה תשקיע, שאתה תגלה רצון, שאתה תרגיש מחובר. אני מדבר לאנשים, אני מדבר כבר כמה על הבניין הזה. כבר שנתיים, אני מדבר, אחים, תשימו יד, תיתנו לזה להתחיל לנוע. הוא חושב, הוא חושש, והוא מפחד. אני רוצה לספר לכם, אני לא סיפרתי לכם זה אף פעם. חשבתי לספר את זה שנה שעברה במסיבת חנוכה, ושכחתי לספר את זה. כנראה מהשמיים לא רצו שאני אספר. אני אספר לכם את זה היום. רבותיי, אני לא יודע להמציא דברים. ואני אומר לכם, זה היה החלום. כל החיים שלי לא היה לי חלום יותר ברור מזה, זה כבר לא היה חיום, זה היה חיזיון, כי אני אספר לכם עוד מעט מה היה. למה אני מרגיש, הרגשתי את זה חיזיון. זה היה בדיוק לפני שנה שעברה במסיבת חנוכה, משהו כמו חודשיים לפני חנוכה. משהו כמו בחודש חשבן, כזה. אני יושן ואני חולם. כשאני הולך לירושלים, נוסע לירושלים, ואני מגיע למקום, אני רואה מדרגות שלא נגמרות. אני לא יודע מאיפה קיבלתי את הכוח להתחיל לעלות. ואני עולה ועולה ועולה ועולה, ואני לא מתעייף. ועולה, והמדרגות לא נגמרות. ואני מגיע לסוף המדרגות, מה אני רואה בסוף המדרגות, רבותיי? כיסא של מוצאי שבת של מרן הרב עובדיה, והרב יושב שם. הרב! הרב! יא רבנו! אני ממשיך לתת, הוא אומר לי, מי אתה? מי אתה? אמרתי לו, פייל זר. ישיבת אור דוד? אמרתי לו, לא, זה אחי, זה הרב דניאל. אתה רפאל הצעיר, הוא אומר לי, אמרתי לו, כן. אשריך, כמה אתה מזכה את הרבים? אשריך! כמה רב? אמרתי לו, הרב, מחילה אם אני כבר רואה את הרב, הרב, המלצה, המלצה. שאנשים יתרמו לבנות את הבניין, הרב, אני מבקש, הרב, לכתוב! איך קוראים לישיבה שלכם? אמרתי לו, קרבנו לעבודתך. ככה הוא עשה רבותינו. אני רואה את זה עכשיו. קרבנו, איזה שם השתבח שם עולד. קרבנו לעבודתך. לא יכול להיות שם יותר יפה מזה. רבי רפאל אשריך. אמרתי לו, הרב, מה? תראו, רבותיי, הרב עושה לי ככה. אני לא משקר, אני עומד מול הבורא דברך. חלילה, מילה אחת לא שקר. רבותיי, תופס אותי. מצווה להידבק בך. תפס אותי, נתן לי נשיקות פה, רבותיי, אני אומר לכם, קדח לי. לא מפסיק, ככה התעוררתי ואני עושה ככה. אתם מאמינים לי ככה, שמישהו נסע לי פה, נשיק אותי, ככה אני עושה. אז הוא אומר, יא רב עובדיה. אני עושה ככה, יא רב עובדיה. איפה הוא? זה היה חלום. זה היה קצת יותר מחלום. זה היה חיזיון. אני אומר לכם, זה משהו, אני שבועיים הלכתי על העננים. לא יכולתי להירגע. אני רוצה לומר לכם דבר אחד. הרב עובדיה בנשמה שלי היה כל החיים. ונשאר וישאר. והרב עובדיה, כל מסעת נפשו היה חיזוקם של עם ישראל. הרב עובדיה מאוד אוהב את אלה שבאמת הולכים ומקטטים רגליים למען עם ישראל. ואני משתדל לעשות את זה בכל כוחי. ואני יודע רק דבר אחד. דבר אחד אני יודע. שאני את שלי מנסה לעשות. באמת מנסה לעשות בכוח ובאמת לא קל. בכוח. אני יודע שאני לא עושה כלום, שמי שעושה הכל זה הוא יתברך. אגיד לכם את האמת. אני לא מפחד מכלום. אני יודע שהבניין יקום איתך או בלעדיך. תיתן, אל תיתן. זה יגיע. אבל אני אומר, אשרי אותו אדם שמחר מחרתיים כשהבניין ייבנה לא יאמר, חבל שלי גם לא הייתי שותף. וואי, זהו, מכרו את כל המטרים ואני כבר בחוץ. תהיה שותף, גם אם לא בהרבה אז בקצת, וגם אם זה לא אתה, תשתדל להביא מישהו אחר, כי תדע. רבותיי, הבניין הזה שהולך להיבנות, אני אומר לכם את זה באחריות, הוא הולך להיות מגדלור של תורה, מגדלור של תורה ברמות שלא רואים. אני אומר את זה בוודאות גמורה, ואני יודע על מה אני מדבר. אם היום רואים בירושלים את המוסדות של הרב אלבז, יתנוסס בעזרת השם בפתח תקווה מוסדות, קרבנו לעבודתך בענק, ואני יודע מה הולך להיות שם, והאמינו לי שאני יודע על מה אני מדבר. ואשרי אותו אדם, שבמקום ללכת ויש לו 400 שקל, ולמי אין 400 שקל לתת בחודש? 420 שקל להיות שותף במטר. אשרי אותו אדם שאת אותם 420 שקל שהוא מבזבז פה על סטייק, ופה על מסעדה, ופה זה, במילא הוא מבזבז אותם, והוא לא מדבר על אחד שהביא 10 מטר. אני מדבר על אחד מטר.
רבותיי, תעשו חשבון, 1,000 אנשים שהביאו מטר, יש לנו בניין מוכן. 1,000 אנשים. לא צריכים כל כך הרבה. 1,000 אנשים, רבותיי, מאלה ששומעים אותי במשך השנים, זה לא בעיה להביא אותה. וזה גם לא סכום אגדי. גם אחד יביא אמה. 220 שקל. אז אני לא יכול להביא, אתה יודע מה, אתה יודע, אני לפחות דואג להביא שניים מהמשפחה שלי, ששתיים יביאו אמה או שתיים יביאו מטר. הרב, הבאתי לך שתיים. הרב, זכות שלכם, לא שלי. זה שאני מבקש, אני עושה את ההשתדלות שלי, גם משה רבנו ביקש. מקדש השם יקום איתך או בלעדיך, ידידי. הוא יקום. אתם יודעים מה הכי מצחיק? אני אגיד לכם. כשעם ישראל, רבותיי, מתבקשים להבין את דבל המשכן, אתם שומעים? הנשיאים, אתם יודעים מה הם הביאו? הם הבינו את אבני החושן. מאיפה הם הביאו את זה? כתוב שמהעננים, ביחד עם המן, ירד להם ליד האוהל אבנים טובות ומרגליות. תגידו לי, רבותיי, אם יורד מהשמיים אבנים טובות ומרגליות, מה הבעיה לקדוש ברוך הוא לבנות את בית המקדש משנייה ככה מהאבנים האלה? לא את זה הוא רוצה. לא את זה הוא רוצה. תגידו לי, לא יכול להיות עכשיו איזה גוי יבוא ויגיד לי הרב כך, השם רוצה שביתו ייבנה על ידי איזה גוי? השם רוצה שכל יהודי, אל תחיה לי פה באמונה. אל תדאג, השם יעזור לרב, הרב מספיק זכויות, השם יעזור לו. זה מאוד יפה. משה רבנו צדיק יסוד עולם, אל תדאג, משה, השם יעזור לך. בעזרת השם, אני בטוח שהמקדש ייבנה. אבל די ככה, לא בונים מקדש. מקדש בונים מהלב. מביאים את הכסף עם הנשמה. כך, תעשה עם זה משהו. כך בוא נבנה את בית השם, כך בוא נזכה יהודים שיגיעו למגדלור הזה ויחזרו לביתה, לאביהם שבשמיים. אני אספר לכם סיפור, רבותיי, אתם חושבים שאני, אני לא יודע אם אני בן אדם קונבנציונלי, אני באמת לא יודע להגיד לכם. אני בטוח שאני קצת מעבר ל, הרגש שלי הוא יותר מדי, אני יותר מדי רך. ואני לא חושב שזה יותר מדי, אני חושב שזה צריך להיות הרבה יותר מזה. אני אספר לכם סיפור, אתמול יש איזה בחור בישיבה, שהגיע לישיבה לפני 3 שבועות. ובאמת, קשה לו. אתה רואה שקשה לו והוא מתמודד, אתה רואה, אבל ילד טוב. רואים, רבותיי, יש לו פוטנציאל ענק. רואים נשמה ענקית. אתמול הוא בא אליי, הרב, אני עוזב. אפילו שבמציאות שלו, שהוא כמעט כביכול לא מספיק, ראוי לכאורה למקום, והוא מבין את זה, אני נקראתי. נקרא לי הבטן. אמרתי לו, בוא לפה. דיברתי איתו, והסברתי לו. ומה שהוא לא אמר, הוא אומר לי, הרב, אני לא יכול מולך. מה שאני אומר, אתה צודק. אמרתי לו, אתה פשוט לא רוצה לעשות. תתאמץ. אמרתי לו, דרך, אני אגיד לך משהו. וזה כל אחד צריך לזכור. אתה עכשיו לא עובד בשביל עצמך. אתה צריך לראות עכשיו את הילדים שלך ואת אשתך שמתחננים אליך, אל תעשה את הטעות הזאת. כי עכשיו האחריות הזאת זה לא רק על עצמך, זה איזה ילדים יהיו לך, ואיזה אישה תהיה לך, איזה בית תהיה לך. איך אתה תראה? אם אתה תהיה עבריין או שטיין או נרקומן, אני לא יודע. גם אתה לא יודע. ואתה מבטיח לי, אל תדאג, אל תדאג. אני מכיר את אל תדאג. מכיר את אל תדאג, מכיר אותו מאוד טוב. אבל אני סיין למראה כך. ומה שאני מדבר איתו, לא עוזר כלום. בסופו של דבר הוא קם אומר לי, הרב, חילה, אבל אני הולך. תשמע, אני מחזיק אותך בכוח. אמרתי לו, תראה, אם הייתי צבא, הייתי שובר לך את כל העצמות ושם אותך בכלא, והיית רואה שאתה כן יכול. בצבא מי שאומר, אני לא יכול, מוכיחים לו שהוא יכול. הוא נכנס לכלא, אני אעשה הכל, שכיבות צמיחה, שכיבות קרית, שכיבות סדינים, מה שאתה, אדוני המפקד, אני פה. מה? מה, נתנו לך כמה כף, אני אתן לטוב, כל מה שאני יודע. פתאום אתה מגלה כוחות. אתה יכול לעשות, אתה לא רוצה לעשות. אמרתי, ואני לא צבא, ואני לא יכול לעשות את זה. אז, ידידי, מה אני אגיד לך, כואב לי? אבל מה אני אעשה? אני לא יכול לתפוס לך מהאוזניים. וואלך. כאב לי. היום בבוקר אני בא, אומרים לי, הרב הוא פה. אה? איך הוא פה? וואלך? אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, הרב, נסעתי. הגעתי לאיזה מקום, ישבתי שם עד 22:00 הזה, הרב, לא יכול להיות דבר כזה. האוטובוס ברח לי 10 דקות, 5 דקות לפני הזמן. ואני לא יכול להגיע הביתה, הוא גר בצפון. הרגשתי שמה שדיברת איתי, השם מדבר איתי, אומר לי, דיר בלק, אל תלך. אומר לי, אז הרב, חזרתי ואני מוכן לעשות מה שאמרת לי, אני מוכן להתחיל לעבוד.
אתם לא מבינים כמה שמח הייתי. כמה אני שמח. אותה אני אומר לכם, מה שאני מנסה לעשות, זה לא לוותר על אף אחד. ואתם מוכנים רבותיי לראות אצלי בישיבה ברוך השם, במשך 7 שנים, 8 שנים, למה אני הולך 8 שנים? אני אלך על כל התקופה. כבר יש לי 20 שנה ישיבה. כן, 20 שנה מאז יהוד. אתם לא יכולים אפילו לספור על האצבעות שלכם, ואפילו על, על יד אחת, על אצבע אחת, להגיד מישהו שזרקתי החוצה מהישיבה. היה לי אף פעם את המצפון הזה, לעשות את זה, לזרוק מישהו לרחוב, ואפילו שאחרים היו מטיסים אותו מזמן. יש לי אחריות על נשמה, מה אני יכול לשחק איתה? אני רוצה לומר לכם שאני מנסה להיות, לפחות מנסה להיות ומתפלל השם שמנסה להיות טוב, מנסה לעשות את מה שצריך. אני מנסה באמת לעשות את הכל כדי להביא את הבחורים לקו הנכון. אתם לא מבינים כמה עד היום מתקשרים אליי, הרב, אתה הצלת את החיים שלי. הרב, בזכותך אני חי. איפה שאחרים התייאשו מאיתנו ואמרו לנו שלא מאמינים בנו, אתה האמנת בנו ונתן לנו את הכוח. והיום אנחנו נשואים ואברכים ולא האמנו שנפתח פעם דף גמרא. אז אני רוצה לומר לכם שאני הולך לבנות ישיבה לא קונבנציונלית. גם היום היא לא קונבנציונלית. מי שמגיע לישיבה אומר, הרב, אין דברים כאלה. אין מקום כזה. לכן אני אומר, לא חלילה שאני בא להעמיד ברכם של אחרים. חלילה, חלילה, אני רחוק מזה. אני רק רוצה להגיד לכם מה אצלנו. מה אצלנו זהו זה. זה בית, זה משפחה. ולכן אני אומר, רבותיי, מי שיש לו את הזכות ואת העוצמות האמיתיות, אשרה ואשר חלקו, אני מדבר אליך, אלייך, אל כל יהודי. הלו, תרים את הכפפה. תתקשר, נגיד הרב, אני רוצה להיות שותף בישיבה. אני רוצה לבנות. אל תסמוך על ניסים, אל תגיד לי השם יעזור. השם יעזור גם בלי השם יעזור שלך. הוא יעזור, אני בטוח. אבל תבין שהשם רוצה שאתה יהיה לך חלק, ותן חלקנו בתורתך, שיהיה לך חלק בתורה שיש באותו בניין. אתה יכול לעשות את זה לעילוי נשמת, אתה יכול לעשות את זה להצלחה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. ויותר חוץ מזה, אני רוצה להגיד לכם. הרי השנה אין מסיבת חנוכה לצערנו. במסיבת חנוכה, אתם יודעים, אז היה אפשר לעשות כמה תרומות שאנשים יעזרו בבניין, ויעזרו לישיבה, בהוראות קבע. ולא רק שאין את המסיבת חנוכה עוד שביטלו המון המון הוראות קבע. אני אומר רבותיי, זה שביטל לא מפי חנוכאים. ממקום אחר שלח שלומיו, עושה שלום מרומיו כי לא חלו רחמיו. זה יגיע מדלת אחרת, זה בטוח. אני רואה את זה, אין לי עין כיום יום, אני לא חי את זה הרי יום אחד. אני רק אומר אשרי אותו אדם. אשרי משכיל אל דל ביום רעה ימלטהו אדוני. אשרי אותו אדם שיש לו שכל, לדעת איפה להשקיע את הכסף שלו. ולדעת שהכסף היחידי שילך איתך לעולם הבא, זה לא ששמת בבנקים, אלא אותו ששמת פה. במקום הזה. אחים יקרים, אני חוזר לדברים שאמרתי ואני מסיים בהם, ואומר, דעו לכם, אנחנו צריכים לדעת לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות. ולעשות את זה כמו שצריך. אתה צריך ללמוד תורה? תלמד. להתפלל? מתפללים. צריך לתת דורון לעשיו עכשיו? אז דורון לעשיו. צריך עכשיו להחליף לעשיו? הגמרא אומרת, מותר להחליף לרשעים בעולם הזה. אז קוטו מרון לאדוני לעשיו, הוא קורא לו אדוני, הוא משתחווה לו. מה קרה? מה אתה מאמין בו? מותר להחניף לרשעים. הגמרא אומרת, רשע שעשה משחקת לו, אל תעסק איתו. כל צורריו יפיח בהם. תדע לך, יש לו שליטה. אל תתגרה בו. תן לו את הכבוד, תגיד לו, אתה על הכיפק, אתה מצוין, אין עליך. תן לו, בא עשיו באותו רגע מנשק את יעקב אבינו. יש אומרים, נקוד שם על וישקהו, כתוב שם, יש שם נקודות בספר תורה. מה זה הנקודות האלה? אומרים חזל, מחלוקת. רבי שמעון בר יוחאי אומר, הלכה, עשיו שונא ליעקב. שמעתם את זה? הלכה. גוי שונא אותך. הלכה. זה מה, אתה יודע מה זה הלכה? הלכה זה משהו שאין להרר אחריו, זה ככה. זה תכונה בגוי. הלכה, עשיו שונא ליעקב. לא יעזור. אבל נחברו החמיו באותה שעה ונשקו בלכל ליבו. יש דעה אחרת שאומרת, בגלל זה יש נקודות למעלה, כי באמת זה היה רק מן הפצפה ולחוץ, אבל הוא בא ניסה לנשוך וישקהו, הוא רצה לנשוך אותו, והצוואר של יעקב אבינו נעשה נס ונפח לשיש, ואז נשברו לעשיו השיניים, ואז מזה הוא בכה עשיו על שבירת שיניו, וזה מה שכתוב שם, שני רשעים שיברת. לכן רבותיי, צריכים לדעת, אנחנו צריכים לדעת גם לפעמים להירגע ולהיכנע, ולא להתווכח, שאנשים מתווכחים עם שוטרים, רבים איתם. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה משתגע?
אפילו כשאתה חרדי, לא משנה מי אתה, עד רבה, אתה צריך עוד יותר לדוגמה. לא מתווכחים שוטרים ולא רבים איתם ולא כלום. הוא עושה את העבודה שלו, בסדר אם הוא היה טוב או לא טוב. השם יעזור הלאה. צריך לדעת שהוא שלוח מת השם ידבר, ונסות לדבר על ליבו, להסביר לו, להגיד לו אפילו לפעמים, שמע, זה טעות שלי, אתה צודק, אבל נסות לרכך. יש כאלה שאתה יודע שנתקלת בקיר. ואם נתקלת בקיר, אני שואל אותך, ושאתה מדבר איתו יפה, שחזל אמרו, לשון רכת לשבר גרם, זה לא עזר. אז שתתקפר עליו, זה כן יעזור. עוד יותר ימשך אותך, אז מה עשית? אז בכל מקרה תקבל את הצ'פחה. אז תקבל אותה רכה, ושמע צריך בלגן. לכן אני אומר, רבותיי, כל אחד מאיתנו ידע, כל גל וגל שבא, אומר רבי עקיבא, נענעתי לו בראשי, צריך לדעת לקבל את הדברים. ולעבור אותם, ואז בעזרת השם יוצאים מזה בשלום, בעולם יהיה איתנו. נזכה באמת לעלות מעלה מעלה, מלות תורה וירא שמיים תורה. גאולה שלמה. בעזרת השם יתברך שהשם יעביר את הרעה הנוראה הזאת מן הארץ, את כל הקורונה. שבעזרת השם נוכל כבר באמת לחזור כרגיל בפנים, לבית השם, לשיעור כמו שצריך, למסיבות כמו שצריך, לעשות קידוש השם בצורה מלאה. ואני עוד פעם רבותיי חוזר ופונה לכל אלה שעדיין לא זכו שיהיה להם חלק בבית השם, חלק במקדש, מקדש מעט הענק הזה, שמגדלים בו בית גדול שמגדלים בו תורה ותפילה. שכל אחד יהיה שותף וישתף את האחרים. ברור להם יהיה איתנו עסקה בגאולה, וקרוב לגאולה שלמה. אמן ואמן. חזקו ואמצו.